שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין פסטלה עם אגוזים. המצרכים הם כוס אגוזים טחונים, 2 כפות דבש, רבע כוס מיץ תפוזים, 2 כפות סוכר חום וכפית קינמון, 100 גרם חמאה מומסת וחבילת בצק פילו. לסירופ חצי כוס מים, חצי כוס סוכר ומיץ מחצי לימון סחוט. לקישוט אבקת סוכר וחצי כפית קינמון. אופן ההכנה: אני שמה בקערה את האגוזים, דבש, מיץ תפוזים, קינמון וסוכר חום, ומערבבת היטב לתערובת אחידה. אני מוסיפה 3 כפות אגוזים טחונים ומערבבת היטב לתערובת אחידה. בסך הכל הוספתי כוס אגוזים טחונים. שימו לב למרקם. ומניחה בצד. אני שמה נייר אפייה על משטח העבודה ופותחת את בצק הפילו. וחותכת את הבצק לרצועות. אני מניחה דף בצק על משטח העבודה ומורחת חמאה מומסת. אני מניחה דף בצק נוסף על השכבה הראשונה ומורחת חמאה מומסת. בסך הכל אני שמה 3 דפי עלי פילו ומורחת חמאה מומסת. אני שמה כף מהמילוי בקצה הבצק. אני מקפלת את הבצק באלכסון ומהדקת, ושוב מקפלת, פעם לצד שמאל ופעם לצד ימין, עד סוף הבצק. מניחה על תבנית אפייה עם נייר אפייה משומן מעט, וכך אני ממשיכה להכין עד שנגמר המילוי. שימו לב לקיפול. לא חשוב אם הדפים מעט קרועים, לא רואים באפייה.
מכניסה לתנור שחומם מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופע כ-25 דקות, חצי שעה, עד לצבע זהוב יפה. אני שמה סיר קטן על הגז, על אש בינונית נמוכה. מוסיפה את המים, הסוכר והמיץ לימון. ומערבבת. ומבשלת כ10 דקות, עד שהסירופ מסמיך. אני מוציאה את התבניות מהתנור ומורחת סירופ. אני מפזרת מעל אבקת סוכר. אני מפזרת מעל מעט קינמון. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות ובצד השני מראה את הנוזלים. או בכוסות מדידה.